ברוכים הבאים לפרנקל 33. אנחנו נגריית בוטיק ומספקים פתרונות כללים לעיצוב הבית, עם דגש על גמר מוקפד ואיכותי. בפרנקל 33 ניכרת טביעת האצבע הייחודית שלנו. את המטבח המודרני כולם מכירים. אנחנו בחרנו לשלב בו משרביה שנעשתה בחיתוך לייזר לפי עיצוב שלנו, ובמטבח האנגלי שילבנו זכוכית מודפסת בגרפיקה אישית, וכמובן העיטורים המיוחדים שכולם גולפו בעבודת יד מעשה אומן. היתרון הגדול שבמפעל שלנו מועסקים מגוון גדול של אומנים, כמו אנשי ברזל, נירוסטה, רפדים, גלפים ומה לא. זה נותן לנו בעצם את היכולת לייצר כמעט כל רהיט או רעיון, דבר שמייחד אותנו מאוד. בפרנקל 33 אנחנו נותנים מענה לעיצוב כל הבית, משלב התכנון עד לביצוע. אצלנו בדירה לדוגמה ניתן להתרשם ולראות את היכולות שלנו לספק ללקוח שירות מלא ולא רק מטבח. מסלון, מיטות, שולחנות, שידות, כיסאות, ועד לאבזור הכי קטן, סטיילינג, טפטים ווילונות. כאשר לקוח מזמין הכל במקום אחד, א' נחסכת ממנו התרוצצות. בעצם מבטיח אחידות וקו עיצובי רציף. אין הבדלי צבעים, עבדים והחומרים זהים. וג' לאורך כל התהליך, יש כתובת אחת וליווי צמוד. מה שנקרא one stop shop. והכל כמובן לפי התקציב והסגנון של הדיירים, או מעצבים ואדריכלים. אנחנו מזמינים אתכם לבוא ולהתרשם, ומקווים שתהיו חלק מהמשפחה.